חברים. לא, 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 לא. הוא כמעט נפל. אנחנו יובל ברועי. זאת אומרת רועי אני. ואני יובל וזה רועי. נעשה כל מיני דברים ברולר סייפר. רולר ספר כמובן. אז אנחנו מאוד נשמח שתראו את הסרטון הזה, תחשבו לנו בתגובות אם אתם רוצים להוסיף לנו כל מיני דברים לסרטונים. ונוכל לעשות לכם סרטון במיוחד בשבילכם שקשור אבל לכל מיני סקייטבורדים. נגיד רולר ספר מופניים, אפילו... אפשר למשל גלישה גם אפשר. כן, כי היום עכשיו, סוג של עכשיו חזרנו לחוג גלישה. והנה אנחנו עכשיו, אוקיי, מתחילים. יש סיכוי שתראו פה כמה תקלות, פספוסים או משהו, אבל אנחנו רק בשביל טיפה ללמד אתכם ולערוך סרטון. אז בואו נתחיל בקיצר. אוקיי, סיגל תתחיל מנקודת ההתחלה שלך, עצור את זה, תתחיל מהנקודה שם. אוקיי, עכשיו, מוכן? לא, אתה תתחיל, בוא נראה אותך סבבה. שלום, אני יובל. אוקיי, יאללה בוא. אנחנו נשתביע. אבל תעשי את המצלמה לפעמים. כן, נתחיל ככה, אוקיי? בקיצר, אתם תראו מה עושה. רגע, משתועה. הנה הוא. תראו. בוא נראה את זה מלמטה. אומייגאד, זה יפה. יאללה יובל, תן לנו איזה טריק. סיגל, אני מתאפק, אוקיי? טריק, יאללה. טריק, אוקיי. אוקיי, מוכנים? 3, 4. אל תגזים. איפה מצלמה? סיגל, אתה לא מצלם אותי! סיגל, אי אפשר לעצור את הסרטון!